ווקינג, ווקינג ברחובות. טוב חבר'ה, אז מה שבחרתי להעביר השיעור הזה זה פרשת ויחי, סוד הברכות של יעקב. עכשיו כל שנה החופשה של החגים, the silly season, נופלת על ויגש ויחי, נכון? ויגש ויחי כמעט שמות, אז כל שנה אנחנו לא לומדים את זה. ובגלל שאנחנו נפרדנו עכשיו מספר בראשית, למרות שכבר סיימנו את שמות והולכים לבארה, אמרתי אני חייב להתעכב פעם אחת על פרשת ויחי, כי זה פרשה, זה כמו שאז התעכבתי על פרשת בראשית, זה דברים, יש בזה כל כך הרבה סודות שאי אפשר לעבור, אי אפשר לצאת לכל ארבע ספרים הבאים בלי להבין את ויחי. עכשיו הפרשה הזאת עם ויחי, מה שאני רוצה להעביר הערב, זה משהו שהוא לא כתוב בשום מקום, הוא קושש מהרבה הרבה מקומות והרבה הקשים והישגים, אין לי מקורות מוסמכים להוכיח את מה שאני הולך להגיד הערב, אבל זה דבר שהוא רעיוני, כלומר אי אפשר להכחיש אותו, אי אפשר לאשר אותו, אני אתן לכם לשפוט, אז בואו נתחיל את המסע הזה. אז מה שאני הולך לדבר עליו זה משהו מאוד ספציפי, אני הולך לדבר על פרק מ"ט בפרשת בראשית, שזה הפרק הראשון בעצם, ככה הפרשה פותחת, אתה בטח זוכר את זה מהבר מצווה שלך, מה הפסוק הראשון של הפרשה? ויקרא יעקב אל בניו, ויאמר אספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. ופרק המקביל לו, זה פרק בדברים, פרק למד ג', זה פרק אחרון, לפני הפרק האחרון של התורה, אחד לפני האחרון, שבו בעצם הוא עוד פעם נותן ברכות, משה הפעם נותן ברכות לשבטים. אני הולך להראות קורולציה בין הברכות של יעקב לשבטים, לברכות של משה לשבטים, ומהי הברכה לאחרית הימים, שזה הסוד שהוא רוצה לגלות להם, ורש"י אומר כאילו נסתתרה ממנו, אבל הוא כן גילה להם. הוא גילה להם את הסודות, רק צריך פשוט קצת להתאמץ כדי להבין אותם, ואני הולך הערב לנסות להסביר את הסודות. אז פה אנחנו רואים שבשירת האזינו יש פסוק שאומר, בהנחל עליון גויים, נפתח פה את זה, בהנחל עליון גויים, בהפרידו בני אדם, יצב גבולות עמים למספר בני ישראל. קודם כל שירת האזינו, כמו שאתם בטח יודעים, זה כל התורה כולה בזעיר אנפין, זה מדבר על אחרית הימים, זה מדבר על כל הסודות, זה מדבר על הימים האחרונים, ובפסוק הזה יש סוד מאוד גדול. תסתכלו איך אני קורא את הפסוק הזה בפרשנות חדשה. בהנחל עליון גויים, כלומר שהקדוש ברוך הוא יצר את הבריאה, יצר את העולם, יצר מציאות של 70 גויים, חג סוכות מקריבים 70 פרים כנגד 70 גויים, אנחנו יודעים שיש 70 אומות, ספר דניאל מדבר על 70 אומות, יש לנו בעצם 70 חלקים שהעולם מתחלק אליהם, כל אומה, גומר, תוגרמה, יובל, כל המדן, מגוג, גוג, כל אחד מקבל חלק, בהפרידו בני אדם שהיה את דור הפלגה והוא חילק אותם, ביבל אותם ל-70 עמים, אז מה שיקרה בעתיד יצב זה לשון עתיד, הוא יצב את גבולות העמים, כל הגבולות בעצם יהיה רישאפל, יטרפו מחדש את הקלפים. אנחנו יודעים שהספר דניאל מדבר על זה שיש 4 מלכויות ובסוף יש מלכות חמישית, עבדי דוד ימלוך עליהם, מלכות החמישית בית דוד, שבית דוד למספר בני ישראל, העולם מתחלק במלכות החמישית ל-12 השבטים. כמה זה מספר בני ישראל? תסתכלו בסוף פרשת ויחי, כל אלה שבטי ישראל, 12 וזאת אשר דיבר להם אביהם, ויברך אותם איש אשר כברכתו, ברך אותם, ברכה, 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 כל אחד מקבל מה-12 שבטים, הוא מקבל בעצם גבול או איזשהו חלקה, שהיא יש לו ברכה באזור הזה בעולם, לשבטים. אז זה ההקדמה, לפי האור של הדבר הזה, אנחנו הולכים עכשיו לפתוח את הפסוקים ולהבין על מה הוא דיבר. אז אנחנו רואים, יודעים שאמר שמואל בתלמוד, אין בין העולם הזה לימות המשיח, אלא שיעבוד גלויות בלבד. מה זה, איך אני קורא את הפסוק הזה, איך אתם מבינים את הפסוק, איך את האמרה הזאת? מה זה אומר בעצם? אנחנו יודעים ששיעבוד הגלויות זה בעצם, לפי ספר דניאל, זה מדי, אחרי זה בבל, אחרי זה יוון, ועכשיו רומא, שזה מואב, שזה אמריקה, בגימטי רבה על פאור, שזה כאילו כל התרבות המערבית, ה-UN, האיחוד האירופי, זה מה ששולט עכשיו. מה ששולט עכשיו זה מיינדסט בעולם. מה המיינדסט ששולט עכשיו בעולם? כל הזמן נגד ישראל, כל הזמן לבאס, כל הזמן נגד תורה. תראו עכשיו מה שקורה בארץ עם חוק המרכולים. מה, אם יש לך דעת תורה בראש,
מה מסתתר מאחורי כל המסכה של הבליל מילים, כן, כן משמעת קואליציונית, לא משמעת קואליציונית, הוא כן, מאחורי זה זה, לשמור שבת או לא לשמור שבת. מה ברור ליהודי מאמין? אין בכלל שאלה, לא צריך את הכנסת כדי לחוקק חוק שצריך לשמור שבת. כל מישהו שומר ברית, שומר דת, שומר את התורה, הוא לא צריך את, את ליצמן או את דרי או את שירן הסקל בהליכוד, שומרים שבת. אז עכשיו זה, זה ירידת הדורות, תראו איזה ירידת הדורות עצומת, שצריך רק באמצעות חברי כנסת לשמור שבת כן או לא. אז מה ההבדל בין היום לאחרית הימים? זה שיעבוד גלויות זה בעצם להשתחרר מה-70 עמים, שבכל עם יש איזשהו דיסטינקט, שהקטע שלו זה לשעבד את המוח של הדת כל הזמן לטומאה במקום לקדושה. במקום לשמור שבת, במקום להיות איש ברית, איש ששומר ברית, להיות הפוך. ברית איש, בריטיש. The gog, מקוב. זה לעומת זה עשה אלוהים. קדושה מול טומאה. קדושה מול טומאה. עכשיו, אחרי שראינו את הדבר הזה, אני רוצה לראות פה מפה, תסתכלו על, על החלק הכי תחתון. אני מראה פה רשימה של נראה לי ה-12 הימים הראשונים, מתחיל בגומר, מתחיל בצד שמאל, אתם רואים פה גומר, גומר זה צרפת, מגוג, אומרים שזה, או גוג ומגוג, שזה כמה דעות, אני לא אכנס לזה עכשיו, מי זה, מי זה, מי, מדי זה כמובן איראן, יוון זה היוונים, אני רוצה להתעכב על הקיטים, אתם רואים פה את הקיטים? הקיטים, התרבות שלהם, הדיסטינקט שלהם זה תרבות השרירים, תרבות הקראטה. כלומר, יש להם איזשהו עניין, נכון, אתם מכירים את הסרטים משנות ה-70 של הקונג פו? זה תרבות, זה אומנות, מרשל ארט, אומנות לחימה. הם מסוגלים לעשות דברים זה כמו שלנו יש פלאפל, להם יש קונג פו. אז יש אומה, אני לא יודע אם זה היפנים או הסינים, לא תפסו אותי במילה, אבל יש איזשהו אומה, אחת מה-70 שקוראים להם קיטים, שהקטע שלהם זה קראטה, איך זה קשור לברכות יעקב? בואו נמשיך. אז בברכות יעקב הוא אומר להם, ויקרא יעקב אל בניו, 12 השבטים, ויאמר, אאספו ואגיד עליכם, להגיד זה איזו, לגלות איזשהו משהו, להוציא החוץ, אגיד זה גם יסוד, זה ברכה, זה שפע, זה הולדה, נכון? את אשר יקרא אתכם באחרית הימים. כלומר, בעצם הוא הולך לגלות פה סוד מאוד גדול. אז אם אני שנייה מדלג על הרשי שאומר, רצה להגיד להם ונסתלקה ממנו, אבל הוא כן אמר להם משהו. בואו נקרא את המשהו הזה שבכל הדורות זה היה חסום, עכשיו אני אנסה לפתוח את זה לאור קריאה הקשית מכל ספרי התורה והמוסר והתניה והמחילתא והמדרשים, איך, מה הסוד של הדבר הזה? כמובן שאי אפשר לדעת את כל הסודות, כי כל פעם שקוראים את התורה כל שנה צריך לקרוא אותה באור שמגלה סודות. למה אני מביא את השיעור הזה? שהוא לא נסמך על שום מקור, זה רק להראות את הפוטנציאל של איפה אפשר להגיע בחשיבה של התורה. אז תסגור להם את הדלת. שים לב למשפט, הוא צריך להיות היעשו והגיד... שילכו לחדר שלי. שילכו לחדר שלנו. ככה צריך לראות. איך? צריך לראות, הוא אומר, היעשו והגיד אתכם, את אשר יקרא לכם, או אומר לכם. כנראה שגם יש פה איזה לימוד. אז הנה, בוא נלך על הברכה הראשונה. הברכה הראשונה, ראובן, בחורי אתה, אבל אני מסתכל על המילים האדומות. עכשיו, כמובן שמכל מילה אפשר ללמוד משהו, אבל אני לא יודע מה אפשר ללמוד מכל המילים. אני מציע משהו שאיזה לימוד לערב, משהו ספציפי לערב. ראובן בחורי אתה, כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר אז. מה הברכה בדבר הזה? ראובן. הוא הכוח הראשוני, כוח של האונות, זה כוח הגברה, זה כוח הילודה. מי היום בעולם, האזור, שהוא הכי הכי ילודה הכי גבוהה? איך קוראים לזה? Population density. בואו נראה פה, נעשה חיפוש. ישראל, לא? Population? Population density. ישראל... נכון. 18 ילדים כאלה. אבל הילודה שם היא לא גבוהה. זה population density, כן. נכון, באזור הודו סין, הודו צ'יינה, נכון? רגע, נראה את זה. רגע, בשבילה שני, אני מסתכל פה במפה. תסתכלו פה במפה הזאת, לא רואים את זה כל כך טוב. Population density. אולי נעשה את זה פה מגוגל. Population density באירופה? בכל העולם. לא, באירופה זה אדום, זה כאילו...
כל כך גבוה. בוא נראה, תסתכל פה במפה הזאת. המפה הזאת אמורה לתת לנו את התשובה. רגע, ונצאתי. הנה, פה רואים את זה מצוין. אז זה 94. בסדר, זה עדיין, היחסים נשמרו. בוא נצא מתוך... לא, באירופה זה כבר לא... אוקיי, תראה, יש פה במפה הזאת, גם חייזר שמגיע לפה ממקום אחר בעולם. עזוב עכשיו את השנה. זה 20 שנה אחורה. אז שנייה, זה 20 שנה אחורה, אבל עזוב עכשיו את הדקויות של איזה שנה זה. אני מדבר על עיקרון. העיקרון הוא שבמפה הזאת, מה שאתה רואה, שהאוכלוסייה הכי גדולה בעולם נמצאת באזור הזה, אודוסין. וזה עד היום ככה, זה לא השתנה. עזוב אותך במספרים, אני מדבר על העיקרון. העיקרון הוא שהחלק ארץ הזה של אודוסין, זה החלק של ראובן במלכות החמישית, והברכה, ראשית עוני, איפה שיש הכי הרבה הזרעות לילודה, זה באזור הזה בעולם. יש שם ברכה, יש שם משהו שתראה בכל העולם כמעט ריק. שם זה, תסתכל איזה שפע. תסתכל על זה מחוץ לעולם, כאילו אתה עכשיו, אתה ישות מחוץ לעולם. איפה יש הכי הרבה בני אדם? זה הפוקוס. שפע, ילודה של בני אדם. זה שפע הכי גדול. לא שפע חומרי, שפע... שפע של אדם. לא צמחים, לא דומם, לא צומח, לא חי, אלא מדבר. המדבר הכי גדול שנולד באדם, קבלי. זה הברכה. יעקב נתן ברכה לראובן, אתה כוחי וראשיתוני, המקום שיהיה הכי הרבה ילודה, זה ברכה. מי שכן בקבוצה היה בהודו, או היה בסין? עכשיו, מה זה יתר סעט ויתר אז? קודם כל יש פה שתי ברכות, גם סעט וגם אז. עכשיו, מה זה האזות? האזות, מה שאני טוען זה הקטע של הסינים באזור הזה, של כל התרבות של הקיטים, של הקראטה, של הקונג פו. אין את זה באף מקום בעולם. היכולות שלהם להפעיל את הגוף שלהם במסות של אנשים, לעשות פליק פלקים באוויר, אני לא יודע אם ראיתם איך הם נלחמים אחד עם השני, ולא מדובר על תקופה שלפני 2000 שנה. מדובר על סרטים, האחים שואו, תחפשו ביוטיוב, לפני 30 שנה, שנות ה-70, הם היו אנשים כאילו רגילים, זה כאילו, זה common, שהרמת לחימה שלהם, זה הזות שאין אותה, אין אותה בתרבות המערב. סוג של ברכה. אבל זה תרבות של אלפי שנים. סמוראים, הלוחמים, לתרבות של כבוד, לתרבות של כושר גופני, אילאי, יודעים לעשות דברים, סוג של ברכה. עכשיו, מה זה היתר סעט? היתר סעט מתחבר איזשהו כוח של משהו מעבר. תסתכלו, המשך הברכה, פחז כמים אל תותר, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. אם אני מסתכל על החלק הראשון של הפסוק, פחז כמים, יש איזשהו עניין שהיתר סעט זה הכוח של המים באזור סין. הנהר הכי גדול בעולם, מה הוא? אמזונס. בוא נעשה חיפוש. הכי ארוך או הכי גדול? הכי גדול. יש בסין, נכון, אחד ענק. בוא נראה. איך קוראים לו? יאנגצה, נכון. היאנגצה. הנהר הכי גדול בעולם. מישהו רואה פה? נראה לי אמזונס דווקא. יש לנו נהרות ארוכים ביותר בעולם, בוא נראה כלכליסט. רוצה לראות את ה... הנה, יש לנו פה את סין ורוסיה. קודם כל, לפי מה שכתוב פה, הנהר הכי גדול באזור סין. בסדר, שזה כבר מסתדר עם הטענה. אבל מה שאני רציתי להתעכב זה הנהר שנקרא יאנגצה. אתם מזהים אותו? זה, הנהר הצהוב? יניסי. יאנגצה, הנה. זה 8, נכון? פתגם סיני ישן טוען שמי שלא ביקר ביאנגצה לא ביקר בשום מקום. הנהר הארוך ביותר באסיה. זה הברכה של הפחז כמים אל תותר. נהר היאנגצה של סין. עכשיו, מה זה כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלה. אתם זוכרים את הסיפור, ואני לא אכנס אליו כזה שיעור בפני עצמו, שראובן מבלבל את יצואי אביו, הוא משיג דודאים ושוכב עם בלעה, ובגלל זה הוא הפסיד את הבכורה, ובגלל זה יהודה נהיה מנהיג השבטים של העם היהודי, וראובן נהיה לא הבכור, בעצם למרות שהוא הבכור. זה סיפור בפני עצמו, אבל
הסיפור הזה של משכבי, יש פה איזשהו משכב, משכב זה גם על השכב בעצמו, וגם הוא בעצם, הוא חילל את יצואי, מה שמחבר בין המשכב ליצואי זה סוג של ספה או מיטה או משהו כזה, והסיפור של בלעה עם הדודאים, אני רוצה להראות את זה בעולם, פה באזור אודוסין, שזה האזור הזה בעצם, זה אודו אסיה, כל האזור בעצם של אסיה פסיפיק, אתם רואים פה, אתם רואים פה דמות בהפוך שמחזיקה איזשהו כאילו איזשהו נר, ודמות של בן אדם פה, זה בעצם אישה, זו בילה. אני אראה את זה הפוך כאילו, תסתכלו פה. היא שוכבת על ספה, זאת בילה כאילו, זה הפרצוף שלה, זה הספה שהיא שוכבת עליה, וזה היד שלה, זו בילה. אתם רואים, אני אהפוך את זה שזה יהיה יותר ברור, אתם רואים פה בתוך המים, תסתכלו פה ממש, רגע, אתם רואים פה, רואים את זה ככה טוב, רואים פה את מין דמות כזאת שפה יושבת כזה, זה הישבן שלה, זה הראש שלה, זה הגב שלה, והיא מחזיקה את בורניור שזה הדודאים. יושב פה בן אדם, זה הרגליים שלו למטה, וזהו מחזיק פה את הדודאים, וזאת בלעה שמחזיקה את היד שלה שיושבת על יצואי, וזה מחזיר אותי לפסוק, כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצואי עלי, שזה באזור של שבט ראובן, זה הברכה של ראובן. נעבור ליהודה. זה קצת, אין לי איך להוכיח את זה, אין לי איך להוכיח את זה, אבל אם יש שאלות בסוף, אני אדרש אליהם. לא, כי אני הולך להעלות פה את כל התזה, התזה עומדת בבת אחת, היא לא נבחנת אחד על אחד. גור אריה יהודה, מטרף בני אליטה קרא רבצקי אריה וכלבים מהקימנו. אנחנו רואים פה קודם כל שהמהות, יש פה הרבה סודות, אבל הסמל של שבט יהודה זה מה? אריה. אריה. איפה, מי זה יהודה? אז היינו ראובן זה צפון הודו, זה סין והודו. ראובן זה הבכור. ראובן זה הבכור שלא קיבל את הבכורה. יהודה זה יהיה צפון אמריקה. נעבור פה לצפון אמריקה, תסתכלו פה, אתם רואים פה אריה, זה לא, זה העין, כן. כל הדבר הזה אריה, וצפון אמריקה, שבט יהודה, יש פה עוד אריות, בזה רנפין, אבל זה אריה המרכזי, אז יש פה כאילו סימן של אריה. מדבר על המים, כן, הדבר, זה הראש, זה העין, אריה. איפה צפון אמריקה נגמרת? במקסיקו? כל הדבר, אתה רואה פה, זה עם קנדה, זה קנדה וזה צפון אמריקה, הדבר הזה, ופה מקסיקו. כמובן, יצא גבולות עמים ומספר בני ישראל, כל הגבולות יתאיידו ויהיה הכל של עם ישראל. אני אראה את זה, כתוב את זה בתורה. במלכות החמישית. בוא נמצא את זה שנייה, נקפוץ רגע להראות את זה בתורה, הייתי בשקף 13. תראו איפה זה כתוב בתורה. הנביא של הגויים, בלעם, מתנבא, אין עם כלבי יקום, שזה שבט יהודה, הוא המנהיג, הוא ראש ה-12 שבטים, הוא כארי התנסה, לא ישכב עד, יאכל טרף ודם חללים ישתה, תראו מה אומר האונקלוס ומה אומר התרגום מנתן, עד דאיקטול קטול וניכסי עממיה עירת, עד שיהרוג את כל הממשלה ועירש את הר סעיר, ויקח את הנכסים של כל השבעים אומות, וירת וירש אותם. זה האונקלוס. מה אומר היונתן? וביזת קטוליה ירטון. הוא ירש את כל הביזה של כל העמים מגוג ומגוג שיגיעו לירושלים. כתוב בתורה, זה נביאים. זה אנשים שראו עוף בשמיים ושרפו אותו. ראו עד אחרית הימים. לייזרים. אז יש פה אקזיט, בני. זה לא רק עסקי ה... אוקיי, אז נחזור לשקף 13. הברכה של שבט יהודה, מני, הברכה של שבט יהודה, אוסרי לגפן עירו ולסורקה בני אתונו, כיבס ביין לבושו ובדם ענבים סוטו, חכלילי עיניים מיין ועיניים מחלב. מה הברכה? צפון אמריקה, הרבה יין והרבה חלב. עכשיו,
לא הבאתי, לא היה לי זמן להכין את השקפים להראות מה האחוזי היילד של יין וחלב, אבל כמו שאתם מכירים, יש שם, לא חסר שם. אבל הברכה הספציפית שלו זה יין וחלב. פה מדובר על זבולון לחוף ימים משכון, והוא לחוף עניות וערכתו על צידון. זבולון עירש את דרום אמריקה, החלק הצפוני שלה. החלק הצפוני, אני אסביר בהמשך. בערך תעביר פה קו דמיוני, פה זבולון, וחוף ימים משכון זה כל החופים האלו. ונפתלי מתחתיו, נפתלי מפה עד למטה. ושבט דן, אתה רואה פה את האנדים, את כל הדבר הזה, אתה רואה פה גבול טבעי. אתה רואה פה נחש, שזה הראש שלו, הראש של הנחש פה, ויש פה מפה עד למטה. רצועת הרים, נחש. רואים את הנחש? זה הזנב שלו. רואים את הזנב של הנחש? אז יש לך פה את שבט זבולון למעלה, צפון אחרי דרום אמריקה, דרום אמריקה זה נפתלי, וזה שבט דן. ואיך אני רואה את זה בפסוקים? זבולון לחוף ימים שכון, הראינו את זה. יששכר, סליחה, עשיתי טעות, זה לא זבולון, זה יששכר. יששכר הוא החלק הצפוני, ונפתלי הוא החלק הדרומי, אז אני לא זוכר בדיוק איפה זבולון. יששכר, את הארץ כנעמה. זבולון הם יורדי ים? כן. אני לא זוכר בדיוק איפה זבולון, צריך לברר את זה. יששכר חמור גר עם רובץ בין המשפטיים, וירא מנוחה כי טוב את ארץ כנעמה. מה הברכה שלו, של ארץ כנעמה? תסתכלו פה על כדור הארץ, תראו, אם אני מסתכל לדוגמה על אפריקה, אתם רואים שהחלק העליון הוא מדברי לחלוטין והחלק התחתון הוא ירוק? אוקיי. המשמעויות של זה. תראו איפה אנחנו גרים. תסתכלו על אוסטרליה. אפשר להגיד עליה שלמרות שאנחנו גרים פה באזורים ירוקים, תראו עד כמה היא מדבר בעצם. אנחנו גרים פה באזור הירוק, זה באמת ירוק. אבל אם אתם רואים, עכשיו שקיבלתם קנה מידה, אני חוזר בחזרה לאזור הזה, זה האזור כמעט הכי ירוק בעולם. זה הברכה שנקראת ואת הארץ כנעמה. כלומר, הוא הולך כאילו לקבל פה כל כך הרבה ירוק, פירות, כאילו שפע. זה הברכה שלו. לא צריך לעמול. ממשיך, דן ידין עמוק כאחד שלטי ישראל, יהי דן נחש עלי דרך, שפיפונה לאורך, הנושך עקבי סוס ויפול רוחבו אחור. אז מה שהראיתי מקודם, שהוא דן, זה החלק הזה, זה הנחש הזה שנמצא פה מהזנב עד למעלה עם הראש, ומה הוא עושה? הוא נושך מישהו, נכון? מי הוא נושך? אתם רואים פה, הראש נגמר פה ופה יש עקב, אתם רואים את העקב? הוא נושך את צפון אמריקה. מי זה צפון אמריקה? זה יהודה. מי המתנגד של יהודה? במקום איש ברית, ברית איש. אמריקאים באים מהבריטים, זה השורש שלהם. מי שולט בבריטים? בשורש? מלכת אנגליה. מלכת אנגליה היא הרוכבת על הסוס של צפון אמריקה. בואו נראה את זה. תסתכלו פה. אתם רואים, אני אקח את זה אחורה. אתם רואים פה, זה הראש של הרוכב. זה הקייפ שלו. הקייפ זה כאילו הגלימה שלו. זה האחוריים של הסוס. זה הזנב של הסוס. זה הרגל האחורית של הסוס עד העקב שדן השפיפון נושך אותה. זה הרגל הקדמית של הסוס. וזה הראש של הסוס. אתם רואים פה את הראש? הראש של הסוס. ויש פה רוכב על הסוס. הרוכב פה רוכב קייפ. כי הזנב פה זה כאילו יש פה מין תוספת. אתם רואים את הקייפ הזה? גלימה. עכשיו, לא הבאתי תמונה של זה, אבל אפשר למצוא את זה. שמדובר בעצם על, בוא ננסה למצוא את זה, קווין אליזבס. הפוך. תראה קצת הפוך. כן? זה לא התמונה שאני מחפש, אבל אני מחפש את התמונה מאוד ספציפית שהיא עם קייפ בעצם, שהיא רוכבת עם קייפ. הנה, כזאתי, בדיוק כזאתי. Okay. רואים את הקייפ שלה? Mm-hmm. זה בעצם הסטייל, ועל זה זה מדובר. זה הטענה.
כמובן שאפשר להגיד שזה הזוי, אבל אני מעלה פה איזשהו theme, איזשהו רעיון, זה הרוכב כנגד הרוכבת. אז מה זה אומר בעצם? ששבט דן, שהוא, מי שהקים את המשכן זה השבט העליון בעם ישראל, שבט יהודה, בצלל, והשני היה אחיסמך, או מי זה היה השני שעזר לו? היה כאילו מקימי המשכן, היו שניים, אחד מיהודה ואחד מדן. למה? כדי להקים משכן, להקים מלכות חמישית, צריך את החיבור בין הראש לבין הסוף של עם ישראל. השבט הנמוך והשבט הגבוה ביחד, נכון? ואם אתם עושים, וזה רק אנקדוטה, חיבור של הגיאומטריה יהודה פלוס דן, וחיבור מהיר זה יוצא 84. פי דלד. מה זה פי דלד? פקוד פקדתי. זה הסיסמה לגאולה. שיש חיבור בין הראש לסוף, 12 השבטים, למלכות חמישית. עכשיו, מה זה פקוד פקדתי בגיאומטריה? 778. שזה התשעה. שנה. בדקת? כן. אוקיי, בוא נמשיך. מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך. יש פה עניין שאשר שהברכה שלו זה קשור לאויל, שמן, ולחם, והברכה מדברים, זה עוד פעם, בשמן ורגל, ואפילו ברזל ונחושת, אבל השמן והרגל חוזרת. מה שאני טוען זה שהשטח של אשר, שבט אשר, זה האזור שנקרא היום ערב הסעודית. אתם רואים איך שזה נראה רגל? רגל? וכל השמנים בעולם, 80%, אני לא יודע כמה, הרוב, זה הברכה של המקום, השמן, שזה נותן כסף. האזור הכי עשיר בעולם היום זה אבו דאבי, קטר, כל האזורים האלו. למה? בגלל הברכה הזאת של השמן. אז מי שירש את זה, עם ישראל. אני עובר ליוסף, בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בנות צעדה עלי שור, וימררוהו ורובו, ויסתמו בעלי חיצים. מה זה הסיפור הזה של מרירות עם מריבות, עם בעלי חיצים? אנחנו יודעים שבאפריקה יש כל הזמן מריבות בין שבטים. השטח של יוסף זה אפריקה, זה השטח שלו. מרכז אפריקה? כל אפריקה. אתה רואה שיש את הסהרה למעלה שהיא ריקה, החלק התחתון הוא מבורך, ותסתכל, אתה מזהה גוף מים גדול בתוך אפריקה? כן, שם ליד קניה. זה גם ויקטוריה, okay. פה, הדבר הזה. Okay. רואים את זה מהחלל. זה, הדבר הזה, זה נותן חיים. יש לך פה כאילו, אתה רואה את הנילוס, יורד למטה, שזה כאילו היסוד דקליפה שהוא שואב מארץ ישראל, והוא הולך עד לפה, לברכה שנותנת שפע לכל היבשת. אז מה נילוס לויקטוריה, לאגם ויקטוריה? אגם ויקטוריה, איפה זה מופיע בתורה? זה מופיע פה, רגע, אז קודם כל נסיים את הנושא של מי זה בהסתימור בעלי חצים. היום, עד היום באפריקה יש מריבות שבטים באפריקה. בוא נראה את זה פה, גוגל. מאבקי שבטים באפריקה. לא, אני אומר, כאילו, הנושא הזה שהוא קיים, עד היום, הם כולם שם, הם כולם עם חניתות נלחמים אחד בשני. זה ה... זה כתוב בתורה, כאילו. עכשיו, פה כתוב, ותשב ביתן קשתו ויפוזו זרוע ידיו, ואני לא יודע מה זה, אבל יש לזה הסבר, מידי אביר יעקב, משם רואה אבן ישראל, רואה זה לקבל איזשהו שפע, אבן ישראל, הכוונה פה לאגם ויקטוריה. Take it or leave it. ברכות שמיים מעל, ברכות תהום רובצת תחת. אתם רואים שהמושג ברכות שמיים, יש פה למעלה ולמטה, וזה בספר בראשית, ובספר דברים כתוב, ומתהום רובצת תחת. מה שזה בא לדבר, זה בא לדבר על זה שהברכה שלו היא מתחת. יש מעל ויש מתחת. מעל ריק, מתחת, מתהום רובצת תחת, זה הברכה של השפע מלמטה. מעניין. בנימין זאב יטרף, בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. עכשיו, אני יודע מה זה הזאב, אני לא יודע מה זה העד ואני לא יודע מה זה השלל. ניסיתי לחקור את זה שנים ולא הצלחתי להגיע לתשובה, אבל יש תשובה ואני פשוט צריך לחפש את זה.
עכשיו, מהסמל של זאב זה בנימין, וזה בעצם היבשת אוסטרליה. תסתכלו פה למה, למה, למה אוסטרליה זה זאב. אתם רואים פה את ה... רגע. אתם רואים את הפרופיל של דרווין פה למעלה? הדבר הזה? כן. תסתכלו איך נראה הפרופיל של זאב. פוקס, פוקס, כן, פוקס, פרופייל. למה לא יצא? אתם רואים? תסתכלו פה, איפה יש תמונה טובה? לא, פוקס, זאב. איך אומרים זאב באנגלית? פוקס שוואלד. זאב זה זאב, איך אומרים באנגלית זאב? איך אומרים זאב? זאב. וולף. וולף. סליחה. וולף, יש וולף, יש טאן. ככה? פוקס. וולף. אנחנו יותר פוקס. פה רואים את זה טוב. פה רואים את זה טוב. אני אקח את התמונה הזאת. מה שאני אעשה לה, אני אקח אותה פה ב... אני אקח אותה בקופי אימג' יפתח פה MS Paint. נדביק אותה פה ויעשה לה, איך עושים revert? invert, לא, אתם יודעים איך אני הופך את התמונה? יש איזה שם מקום שעושה. מירו, מירו. view, home. rotate. לא, לא rotate, אני רוצה פשוט לקחת אותו אחד, פשוט להפוך אותה לכיוון שמאל. סלקטור ומירו. rotate. rotate? כן. לא, flip horizontal. ככה. אז מה שאתם רואים פה, מה שאתם רואים פה, זה בעצם הסמל פה, הדבר הזה. אוקיי, זה האוזן. זה בעצם בנימין זאב יטרף, אוסטרליה. עכשיו, מה ההמשך שלו? ההמשך שלו, בבוקר יאכל עד. עכשיו, עד, יש בזה המון נסודות, זה קודם כל, זה סוג, זה אחד השמות של שם אלוהים. זוכרים בלג בעומר, למדנו על גל עד, בין לבן ליעקב. גל זה 33, זה עוד שבעוד, עד זה שם אלוהים 74 במילואים, אלוהים, השם הפנימי, למדנו את זה, אחדתם, זוכרים את השם הזה? אז שאתה לוקח את שם אלוהים, ואת הפנימיות שלו, את האלף והמם מבחוץ את המשיר, ואת האותיות הפנימיות אתה לוקח לחסד עוד אחת ימינה, אחדתם, כמה זה יוצא בגימטריה? אחדתם? כן. נכון, בדיוק. רגע, סנופי. זה שם אלוהים. שם, אחד השמות הסודיים של שם אלוהים. שבעים וארבע. אבל זה שיעור אחר. עכשיו, מה זה השם? שנים חשבתי, אולי אתם יודעים, אתם יותר אוסטרלים ממני, מה יש באוסטרליה שזה בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל? מה הברכה שקשורה פה ליבשת? לא, אז אני באופן אישי, שבאתי, לפני שבאתי לפה, אני כאילו כמו אורח אני מרגיש, אז קודם כל יש פה את העניין שאין בארץ, שאתה מקנטרקט, שאתה עושה קונטרקט, רמת השפע מול הארץ שאתה מקבל ביום, זה כמעט איזה, כמעט רבע מסכורת חודשית בארץ. ב-IT. קונטרקט? קונטרקט פה. נו, זה רבע מה שקורה בארץ. לא, להפך. אני אומר, רמת השכר היומית שאתה מקבל בו בקונטרקט, זה לעומת מה שקבלים בארץ. כמה ימים בארץ אתה צריך לעבוד כדי לקבל את מה שאתה מרוויח פה יומית? כן. זה סוג של ברכה שקורית עכשיו מול העיניים. זה בינתיים מה שעלה לי על בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל. יום אחד של עבודה ואתה כבר יכול לחלק שלל. אבל גם בבוקר... אבל כמובן שאני לא יודע, אני לא יודע מה ההסבר. מי פה מחלק? אני שולח את זה, אני שולח את זה לקבוצה, תחשבו אתם. שאתה מקבל טקסט. כי אני צריך לעשות פה סיור מוכין. אני לא יודע מה התשובה, יש לזה איזושהי ברכה. יש במהלך היום יורד גשם ובערב אתה אוכל... נמשיך, נמשיך, חבר'ה, נמשיך. ולבנימין אמר, ידיד אדוני ישכון לבטח עליו, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. מה זה החופף, מה זה בין כתפיו שכן? תסתכלו על מפת אוסטרליה, נעשה את הפעם Population Density. Population Density Australia.
מחפש תמונה. בוא נחפש תמונה שמוכיחה את מה שאני רוצה להוכיח. נניח את זאתי. מה שרואים פה בתמונה הזאתי הוא בין כתפיו שכן. איפה המקומות היחידים שבהם התיישבו אנשים באוסטרליה זה בחלק המזרחי ובחלק המערבי. זה כמו שני פסים. דמיינו תלית פרוסה על האדמה. וכמו שלטלית יש שני פסים בשני הצדדים, בואו נחפש את זה פה. טלית. אבל זה כתוצאה מהדמוגרפיה ומהאקלים. הברכה של המקום נמצאים בפסים, כמו בטלית שיש פסים בטלית. תסתכל רגע, טלית. אם אני לוקח את הטלית שהיא מונחת בצורה פרוסה. נחפש פה תמונה מוצלחת. אני לא מוצא. נניח את זאתי, צורך העניין, כן? דמיינו את זה כאילו פרוס כמו אוסטרליה, כאילו. בסדר? הפטלית פרוסה. השני הפסים, זה ה-population density, שם הברכה נמצאת. שם הירוק, שם המים. שם אפשר להקים קהילות. Okay. זה הברכה שחוזר פסוק, חופף עליו כל היום בשני הפסים, ובין כתפיו שכן. אנשים שוכנים, resident, באזור של הדנסיטי. אוסטרליה, בנימין. לא באמצע? אתה רואה שלא, זה מדבר. תסתכל פה, אתה רואה, הכל פה מדבר. אבל הפסוק אומר באמצע. לא, הוא לא אומר באמצע, הוא אומר בין כתפיו. זה כתף אחת, זה כתף שנייה. ירוק פה, ירוק פה. לא, בין כתפיו שכן, הכוונה היא כאילו, הוא שכן בכתפיים. זה תנכי, זה לא חוק המרקולים. זה מה ש... זה אתם, זה הפים שאני בא להגיד. עכשיו, פה הברכה של נפתלי. סליחה, זבולון. הברכה של זבולון. וזבולון אמר, שמח זבולון בצדך ושכר בעוליך, עמים אר יקראו שם, יסבחו זבחי צדק, כי שפע עמים ינקו וספוני תמוני חול. קודם כל שקוראים את זה כל שנה, לפני שאני הולך להסביר מה אני חושב על זה, מה זה הדבר הזה? לא מובן, לא מובן, לא מובן, נכון לחלוטין. מה אני בא להגיד פה? קודם כל, כדי להבין לפעמים פסוקים, צריך לראות מה כתוב בגרסה באנגלית, למרות שזה לא תמיד עוזר. תראו מה זה. For they shall suck the abundance of the seas and the hidden treasures of the sand. הברכה שלהם זה שהם ינקו שפע ממשהו שנמצא בעומקי הים, ואוצרות שתמונות בחול. עכשיו, השטח של זבולון, זה הטעות שלי מקודם, זה האזור של דרום אמריקה, החצי התחתון שלה, זה אפריקה, החלק הזה. עם הפיראטים. כן, נכון. זה החלק שלו, זה החלק של זבולון, החלק הזה. עכשיו, מה זה אומר וספוני תמוני חול? תסתכלו פה בעולם שלפני 500-600 שנה, לפני שגילו את אמריקה. אמריקה זה פה. ספרד ופורטוגל ולונדון, אנגליה, ספרד ופורטוגל. שם היה כל מטבעות הזהב עם האוניות, נכון? התופעה הזאת שיש אוניות שמעבירות זהב ממקום למקום. האנגלים, הספרדים, הפורטוגלים כובשים את כל העולם ושודדים זהב, מעבירים את זה בספינות. הם הראשונים שהעלו תרבות ימית אפקטיבית ולוקחים, שודדים את כל הזהב, יש להם תחמוש, יש להם רובים, הם לוקחים את כל הזהב. עכשיו, כשהם מגלים את אמריקה, יש תעבורה מספרד, פורטוגל ואנגליה בציר הזה, מפה לאמריקה, לניו יורק, פילדלפיה, פלורידה, בסדר? או לפה, יש פה תעבורה. עכשיו, התעבורה שעוברת פה, כל השטח מקובה ומטה עד החלק הזה ואפילו עד החלק הזה, יושבים פה פיראטים, אפילו יהודים, היו פיראטים יהודים, שמזנבים במשלחות האלו, ולוקחים את הספינות עם הזהב, ומעבירים את זה לבסיסים פה למטה, מתחת. אתם רואים פה את נער קולורדו בארגנטינה? יש להם פה בסיסים פה למטה, זה נער קולורדו. ופה מלמטה יש להם בסיסים, והם כל הזמן עולים, עולים כאילו מפליגים פה למעלה, וגונבים את התעבורה מספרד ופורטוגל לארצות הברית.
עכשיו זה שנים, זה מאות בשנים. מה שקורה, תסתכלו, איך, איפה הרמז לזה? תסתכלו פה, אתם רואים פה את המבנה הזה, תסתכלו איתי, זה מבנה הסירה, הספינה. זה החלק שלה, זה הלמטה של הירכתיים. זה החלק האחורי, זאת הספינה. ופה זה המפרס, אני עושה פה משולש עד לפה ולפה, משולש. תסתכלו איך נראית ספינה פיראטית בפרופיל. פיירט. שיפ. פרופייל. דבר על משהו כזה. משהו בסגנון, כן, משהו כזה. או כזה. רואים, זה כאילו דברים ש... או כזאתי, ספינה כזאתי, אבל בפרופיל. נניח כזאתי, הנה זאתי. ככה זה נראה בפרופיל, והדבר הזה רמוז פה, זה הגוף, זה המפרסים, שאני אומר, זה שבט זבולון, וזאת הברכה שלו, כי שפע ימים מנק וספנה תמוני חול, זה ידוע מדעית שיש זהב בקרקעית הים, אפילו מדובר על כמויות עצומות, רק פשוט מישהו בסוף ימצא את זה, יהיה כלי מחקר, ומי שיקבל את הזהב הזה, זה יהיה שבט זבולון במלכות החמישית. זה הברכה של יעקב. הדליק אותך, הדליק אותך. לא שאתה מדליק אותי, הפוך. מה אני רוצה לדעת? האמונה שבאנו יודעים, לא יהיה ערך לחומר, מה אני צריך זהב? נכון, כתוב שבעתיד, במלכות החמישית, כל רחובות זהב יהיו, כל רחובות ירושלים יהיו מצופים באבנים יקרות לזהב, לא יהיה מהות יותר לחומר. אבל כמו שאנחנו מכירים, מני, לא יזיק, נכון? מני, אבל עד המלכות החמישית שיהיה לך לפחות קצת זהב. אולי, אבל זה חומר אחר שיהיה יותר עיקר. זהב, אני מאמין, תמיד יהיה מוערך. גם שהוא יהיה כמו מים, אתה תראה תימנים רצים ומוספים. תבנה את עצמך. אנחנו יכולות מחליקות בכביש. נדבר על זה אחר כך. תהיה כבד, המשאית תהיה כבדה. אז פה יש, הוא לגד אמר, ברוך מרחיב גד כלוי שכן, כלומר יש גד, זה גם יש לו איזושהי ברכה של לוי, אריה. ולא רואים את זה כל כך טוב, אבל גד זה האזור של צפון רוסיה, נראה את זה פה. אני מאמין שהוא אומר לו כערי וכלבי, ופה רק כלבי. נכון? ליהודה. וכלבי, כן. כערי וכלבי. רגע, אתם רואים פה, זה השטח של גד, לא רואים את זה כל כך טוב. אבל זה אריה, לוי, זה הראש שלו, כלומר הרעמת שיער, הדבר הזה, זה האחוריים של האריה, זה הרגל האחורית שלו, זה הרגל הקדמית שלו, וזה זה כאילו הרעמת שיער שלו, וזה השטח של גד. זה בקורולציה, ולגד אמר כלוי שכן. עכשיו יש בזה עוד סודות, וטרף זרועת קודקוד, שהוא רשי שם נראה לי כותב שהם היו גיבורים, היו כמו אריות, שהם היו חותכים את האויבים, היו בהפכה אחת של סכין, של חרב, מורידים להם גם את הראש, גם את היד, מרוב שהם היו חזקים. אבל יש פה עוד סודות שאני לא יודע אותם, אני רק מדבר על העניין הזה. נפתלי אמר, שבע רצון ומלא ברכת אדוני, ים ודרום ירשה. ים זה מערבה, דרום זה מתחת לקו המשווה, הירושה שלו, של שבט נפתלי, זה עוד פעם אזור, אם ארץ ישראל היא הציון, היא השורש לכל העולם, אני אאזן את זה ככה, אז זה כיוון מערב, מערב זה לפה, אני הולך מערבה, ודרומה, זה האזור הזה, זה השטח של שבט נפתלי, ים ודרום ירשה. עכשיו, עוד דבר שכתוב בדברים למד ג' ויגרש מפניך אויב, וישכון ישראל בטח בדד אין יעקב, זה העניין שבסוף המלכות החמישית, כל אומות העולם, אין בין העולם הזה לעולם של המשיח שבו מלכויות, כל השבעים אומות האלו, כל האויבים של עם ישראל ויכחשו אויביך לך, הם פשוט יהיה פה איזשהו ברור והם ייעלמו. כתוב במדבר ויפוצו אויביך וינוסו מסניך מפניך, זה יהיה פה איזשהו נפילה, הקדושה תעלה בעולם והטומאה תרד. זה מיינדסט. זה חלק מהברכה של... עכשיו, עוד דבר, רבות מחשבות בלבי שפצת אדוני תקום, איפה הצעת אדוני מתבטאת? בדברי הנביאים. עכשיו, יש מלא דברים נביאים שאומרים את רוח הדברים של ברכות יעקב, שהרעיון הוא
שעשיו אדום, מלכות הרביעית, היא טיפול, מלכות ישראל תעלה, ועבדי דוד מלך עליהם. עוד דבר שרציתי להראות, פלגי מים במשלי לב מלך ביד אדוני, זה הפסוק שממנו לוקחים את העניין שכל המציאות הזאת שעכשיו השבעים אומות, השיעבוד מלכויות בכלל קיים, זה הכל מנוהל לפי מטריקס אלוהי. תסתכלו פה בישעיהו, שימו איים לאומים מרחוק, איים זה בעצם אוסטרליה, זה האזור של ניו זילנד, אוסטרליה, זה כל העולם, והוא אומר, עבדי אתה ישראל, להקים את שבטי יעקב, מה זה דרך כוכב מיעקב, שהמלכות החמישית עולה, ונתתיך אור לגויים להיות ישועתי עד קצה ארץ, כלומר, עד אוסטרליה, 12 שבטים, ויצב גבולותם למספר בני ישראל, אנחנו מסתיימים ממש עוד רגע, בעתיד, במלכות החמישית, והיו מלכים אומנייך ושרותיהם מנקותייך, זה העניין שמי שישרוד את הבירור של גוג ומגוג, מהצד שלהם, אז אם הם היו הרויאלטי ואנחנו היינו מתחת, עכשיו זה יתהפך. הרויאלטי שלהם יהיו עבדים שלנו, וכתוב בישעיהו נביא. עוד דבר שהנביא אומר, וגואלך אביר יעקב, ראינו את זה בברכות ליוסף, אביר יעקב זה כאילו שהמלכות החמישית תעלה, ודרך כוכב מיעקב, זה בדיוק שיקום שבט מישראל, יהודה או דן, שהוא נושך את עקבי הסוס, מוריד את השליטה של הבריטים מהעולם, והיה אדום ירשה, כלומר אנחנו נירש את אדום, נירש, והיה ירש השיער אויבה, וישראל עושה חיל. מה זה עושה חיל? זה בעצם עושה ממון. יהיה פה התהפכות, כל הכסף שרוכז בוותיקן, שיוסף הצדיק ריכז אותו במצרים, והם גנבו אותו לשם, נכון? היה את טיטוס, רואים את, הוא לקח את כל הזהב, יחזור אלינו. מהמקדש. מה זה, אמר רבי אלעזר בסנהדרין, זה ממונו של אדם שמעמידו על רגליו. מה זה ועשה חיל? עשה חיל זה ברגע שעם ישראל יקבל את ההון, את ה-leverage, אז אנחנו נשלוט, בעל המאה או בעל הדעה. הכסף, ראינו באונקלוס מקודם, שכתוב פה שהכסף יגיע אלינו, אתם רואים פה? עד דאקטול קטול ונכסי עממיה עירת. כלומר, עד שהוא יקטול את כל השבעים אומות והנכסים של כל העמים, עירת זה עירש. וביזת קטוליה עירתון, את כל הביזה שהוא יאכל, מה זה עד יאכל טרף ודם חללים משתה? כל האנשי גוג ומגוג מגיעים לארץ, הקדוש ברוך הוא מוריד עם אבני על גביש, כל הרכוש נשאר. כל הרכוש שמשור מאחור, זה יהיה פה מהפכה. אז זה בעצם הבירור הזה. וזה בעצם הנושא של השיעור. היה עוד איזה נושא קטן שרציתי לדבר עליו, אבל נראה לי לפעם הבאה, שבוע הבא. שר כוח. שר כוח, אחי. שיעור די... פיראטי, פיראטי. פיראטי חבל הזמן. כדאי מאוד שבוע הבא. תראה, אני לא, אין לי הוכחות להוכיח את זה, אבל לאור... הבאתי פה פים, שאין לי הוכחות להוכיח את זה, אבל אני רוצה להראות שיש, אפשר לראות את התורה בעוד רבדים, שאפשר, אתה יודע מה, זה שכתוב באונקלוס, שהוא אומר שאנחנו נירש את כל הכספים של הגויים, זה, כל מה שאמרתי, זה קטן לעומת הנבואות של אונקלוס. המסקנה שאנחנו צריכים שיהיה לנו שליטה על...